שלום, אנחנו מזל סבן, ענת ציוני ותימור נועה לוי, סטודנטיות להנדסת תעשייה וניהול, התמחות במערכות מידע במרכז האקדמי רופין. בחרנו לעשות את הפרויקט גמר שלנו בארגון השומר החדש. אז מה זה השומר החדש אתם שואלים? בואו נכיר לכם. ארגון השומר החדש הוקם בשנת 2007 על ידי קבוצת פעילים אוהבי הארץ במטרה לסייע לחקלאים, לבוקרים ולכלל אזרחי המדינה בשמירה, עבודה חקלאית והחזקת השטחים הפתוחים בנגב ובגליל. נפגשנו עם הארגון ועלו כל מיני בעיות. הבעיות המרכזיות הן רישום לא מסודר, עבודה ידנית שאורכת זמן רב, חוסר תקשורת עם השומרים בשטח, חוסר נגישות לנתונים ודיווח לקוי על אירועים. אז ישבנו וחשבנו כיצד ניתן לפתור את הבעיות. חשבנו וחשבנו ועוד קצת חשבנו. כן, וגם קצת אכלנו. גיבשנו רעיון ויצאנו לדרך. כתבנו מסמך יזום ומסמך אפיון. והתחלנו לכתוב את הקוד של הפרויקט. ולאחר חודשים ארוכים של פיתוח, שעות ארוכות אל תוך הלילה, מאות שיחות סקייפ עם בני ואלפי חיפושים באינטרנט, סיימנו. אז בואו נראה לכם את המערכת שלנו. הכירו את השחקנים שלנו. יוכי, רכזת מתנדבים, שימי, מתנדב שומר, ושייקה, רכז שטח. יוכי מעוניינת לרשום את שימי, המתנדב החדש לארגון. היא נכנסת למערכת דסקטופ שלה, לדף הוספת שומר למערכת, ממלאה את פרטיו של שימי ולוחצת הוספת שומר חדש. כעת, יוכי מעוניינת להוסיף שמירות חדשות ללוח השמירות. היא נכנסת לדף טיפול בשמירות ואירועים, לוחצת על יום בו היא רוצה להוסיף את השמירה, כותבת את פרטי השמירה ולוחצת אוסף, ועכשיו השמירה תתווסף למערכת. להפתעתה, היא מגלה כי בשבוע הקרוב יש עדיין שמירות שמופיעות בצבע צהוב ואדום, כלומר, שמירות שלא שובצו להם לפחות 2 שומרים. ולכן, יוכי מחליטה להפעיל את אלגוריתם השיבוץ החכם. היא מקבלת את רשימת השמירות לשבוע הקרוב שלא שובצו להם לפחות 2 שומרים, ובוחרת בשמירה עליה היא רוצה להפעיל את האלגוריתם. לאחר בחירה בשמירה מסוימת, האלגוריתם מתחיל לרוץ. האלגוריתם בודק מי הם השומרים הפוטנציאליים לשבץ לשמירה הזו. האלגוריתם מתחשב בכל מיני קריטריונים, כמו יום מועדף, חווה מועדפת, חבר מועדף וכו'. בסיום הריצה, האלגוריתם מציג ליוכי את רשימת השומרים הפוטנציאליים לשמירה. יוכי מגלה כי שימי, השומר החדש, מופיע ברשימה, ולכן היא מחליטה לשלוח לו הודעת push notification עם המלצה להירשם לשמירה. היא לוחצת על שליחת הודעה, כותבת את ההודעה ולוחצת שליחה. שימי מקבל האפליקציה שמותקנת על המכשיר הנייד שלו הודעת המלצה להרשמה לשמירה. הוא לוחץ על ההודעה ומועבר למסך שיבוץ לשמירה. קורא את פרטי השמירה, ואם ביכולתו לבצע את השמירה הוא לחץ עליי להרשמה. שימי יכול להיכנס למערכת דסקטופ שלו ולראות בדף הבית כי הוא נרשם לשמירה. יום השמירה הגיע ושימי מעוניין לעלות לשמירה. הוא נכנס לאפליקציה, לוחץ על האייקון עלייה לשמירה. הוא מועבר למסך תדריך לשמירה ומבצע תדריך קצר. בסוף התדריך שימי עולה בהצלחה לשמירה. שייקה הרכז שטח נמצא בערב בביתו. הוא מעוניין לראות אם השומרים עלו לשמירות. הוא נכנס לאפליקציה ולוחץ על האייקון מיקום השומרים. הוא מועבר למסך בו מוצגת מפה ועליה נקודות ציון של כל השומרים שעלו לשמירה. הוא יכול ללחוץ על אחת מנקודות הציון ולראות את פרטי השמירה והשומרים. ניתן לראות כי שימי שלנו אכן עלה לשמירה. שימי עדיין נמצא בשטח בשמירה. פתאום הוא מגלה פריצה בגדר והוא רוצה לדווח על כך. הוא לוחץ על האייקון פתיחת אירוע והוא מועבר למסך דיווח על אירוע. ממלא את פרטי האירוע ולבסוף לוחץ על אירוע חריג. שייקה מקבל הודעה לנייד שלו שמדווחת לו על כך שמתבצע אירוע חריג בשטח. הוא לוחץ על ההודעה, מועבר למסך פרטים על אירוע חריג. קורא את פרטי האירוע, ואם ברצונו להגיע לשם, הוא לוחץ על נווט לשם. ומיד האפליקציה שלנו מתמשקת עם Waze. Waze מציג לשייקה מסלול לנקודת האירוע. אז זוהי תמצית המערכת שלנו, ואנחנו ממש מקוות שנהנתם. תודה על ההקשבה.